וואלה אחי, אני מנסה משהו, אבל יש שווה את זה. אני נוגע לבציצים. בוא ילד! מה זה? מה עשיתם? מה זה? תמשיכו! ברחו מפה! צ'ומבי מאחוריך, צ'ומבי! לא, אין לי שם דבר מאחורי, תפסיק לשקר. מה? יש פה משהו! יש פה רצפה שהולך! יש פה משהו שהולך! לא! אנחנו גברים! ויש לנו ספאמים! אנחנו גברים! שלום! תירה בה. זה לא עשה כלום! לך ביצה! לך ביצה. אני הבנתי את זה, אז אני מסתכל. תן לי מכה. היא הורגת אותו! דיינו, אני יוצא מהמשחק. יא מפגרת, יא שרמוטה. מזונה! איזה אוטיסטים, אימא'לה. היא לא מפחידה אותי. גם תרביץ לה. מה קרה? שומעים רגע? מה? המצלמה שיש לי, רשום בדסקריפשן שלה שאם יש מפלצת, חלק מהמפלצות רגישות לאור, ואז ככה מבריחים אותם. חלק מאוד. המצלמה, האינטנט קמרה, זה... יא בן זונה! יא בן ש... אני מסתכל עליכם, זה שאני מסתכל לשם. אני מסתכל עליכם. שלום. תן לי להיכנס, תעשה לי בבקשה. תפתחו לי בבקשה. בבקשה. מה זה? שמעתי משהו הולך! רגע שהרוח תעבור, תן לי להיות כאן. אז תן לי למות, אני עם האקדח. בוא! תעזור לי, תציל אותי. בת זונה שרמוטה. בת זונה. הצילו. נייס. בת זונה! איפה הייתי? בת זונה!